אדריכלית, ולפני כמה חודשים מכרתי נכס, השתמשתי בשירותי התיווך של אילן רובינשטיין, שהפנה אליי אך ורק לקוחות שהיו מאוד רציניים ולא בזבז את זמני על לקוחות שלא היו קרובים לסכום שבו רציתי למכור. העסקה הסתיימה בצורה מוצלחת, אילן גם היה בקשר אחר כך לאורך המשך התהליך עם עורך הדין וסייע לנו לסיים את העסקה בצורה טובה לכל השאר.